זה. אנחנו לא נצביע בעד שום קומבינה. אנחנו גם רואים קולות בליכוד. לא שאלתי אם תצביעו, שאלתי אם תישארו בקבינט, אם זה מתקבל. אנחנו נישאר בקבינט כל עוד לא הבאנו את החטופים, וכל עוד לא הבאנו ביטחון לתושבי הצפון. לא גמרנו את ההיבט הביטחוני, כי זה ייקח 10-20 שנה. אבל זאת משימתנו. וכל עוד לא נשפיע, אנחנו בממשלה כדי להשפיע על מצב המלחמה, וכדי להביא את החטופים. וכשנגמור את המשימה המיידית הזאת, נצא מהממשלה. אם יעשו מעשים שלא נוכל לקיות איתם, נצטרך לקבל החלטות. אבל אני חושב שהעת הזאת מלמדת את כל המדינה, שאנחנו צריכים למצוא מתווה מוסכם לשילוב מרבית הצעירים בישראל, שיתרמו לקהילתם ומולדתם. מתווה השירות שביצעתי ויישמתי במשרד הביטחון עם פיילוטים, כולל ישיבות הסדר חרדיות, כולל בנות חרדיות שעושות תכנות בחיל האוויר, כולל מסלול פץ וצנחנים לחרדים, ונצח יהודה ומסלולים אחרים. בוא נמתין ונראה.